היי, שלום לכולם, אני עמית אופיר, אני הבעלים של חברת מינוף עסקי, ובסרטון הזה אני רוצה להסביר לכם קצת על הספר 24/8, ספר רב מחר שלי משנת 2014, שמדבר על התייעלות ביום יום, כדי לייצר יותר זמן, ממש יום נוסף בשבוע. זו הנוסחה של איך אפשר לייצר עוד יום שלם בכל שבוע, על ידי פעולות מאוד מאוד פשוטות, אבל מתוכננות מראש, שרוב האנשים לא עושים, ולכן הם גם לא מצליחים להגיע להישגים ולסיים פרויקטים, ובסופו של דבר להצליח עם הדברים שהם רוצים לעשות. הספר הזה הוא ספר רב מחר שלי, שהגיע למקום ראשון ברשימות רבי המחר, ברשימות היוקרתיות של אמזון, בתחום ניהול הזמן והתנהלות בעסק ובבית. הספר הזה מתורגם לכמה שפות, מתורגם גם לווייטנמית וגם לסינית ולאנגלית ולשפות נוספות. נוצרו גם מהדורות מיוחדות במהלך השנים עם כל מיני מומחים שונים בתחומם, כמו אלוף העולם בקראטה אייל ניר, שיצרנו ספר שמבוסס על התכנים האלו, אבל גם נותן את האספקט של אומנות הלחימה. ובספר הזה יש יותר מ-60 שיטות וטכניקות שהתייחסתי אליהן כדי לפנות לעצמנו את הזמן לדברים החשובים, כדי לפנות לנו את הזמן למיקוד ולדיוק של פרויקטים, כדי שלא נצטרך לעשות יותר מדי ספלשים במים כשאנחנו שוחים, ופשוט לשחות בצורה נינוחה, רגועה, מדויקת, ולהגיע לגדה של הבריכה כמה שיותר מהר ובאפקטיביות, ללא מאמץ. אז בספר הזה אני מסביר על הרבה מאוד דרכים ושיטות, שבעיקר מדברות על היכולת שלנו לייצר אפקט דומינו לפעולות שאנחנו עושים, כמו ממש הדוגמה החיה הזאת של הסרטון הזה, שאני פעם אחת מצלם אותו, אבל הסרטון ממשיך לייצר תוצאות, ועוזר לעוד ועוד ועוד אנשים להפיק תועלת מתוך המידע שמופיע בסרטון הזה. כתיבה של ספר זו פעולה דומינו נוספת, כיוון שהספר הזה כתבתי ב-21 ימים לפני הרבה שנים, אבל ב-21 ימים ממש מדויקים ומאומצים שבהם השקעתי את המאמץ לייצר את הספר הזה. הספר הזה נמכר בעשרות אלפי עותקים כבר, ועוזר להרבה מאוד אנשים בארץ ובעולם להתייעל בצורה הרבה יותר טובה, ויחד עם זאת גם יצר הרבה מאוד תועלות בחיים שלי. למרות שהפעולה נעשתה פעם אחת, היא עדיין ממשיכה לתפקד, ואפילו הסרטון הזה שמדבר על הספר היא עוד פעולה שקורית בזכות זה שהספר נוצר. כלומר, פעולה שמובילה לעוד ועוד ועוד תועלות והישגים וערך בחיים שלנו, ואלו פעולות מאוד מאוד משמעותיות ועוצמתיות, כיוון שהרבה פעמים אנחנו עושים אותם, אבל אנחנו לא מתעדים אותם, ואנחנו לא הופכים אותם לסוג של נכס. ברגע שאנחנו יוצרים בזמן מאוד מאוד קצר נכס, אנחנו יכולים להשתמש בנכס הזה פעם אחר פעם אחר פעם, בין אם זה להכשיר עובדים או אנשי מחירות, ולהקליט להם את ההדרכה במקום להדריך כל פעם מחדש את איש המחירות הבא. בין אם זה לכתוב ספר, ולייצר לעצמנו את השם בעולם, כשאנחנו פעם אחת משקיעים במאמץ הזה, אבל אחר כך יש לנו נכס שאותו אפשר אחר כך לפזר ברחבי העולם בעשרות אלפי נקודות מחירה, כמו שאני עשיתי במהלך השנים, שהספרים שלי נמכרו ביותר מ-4 מיליון עותקים, והגיעו עד היום ליותר מ-100 אלף חנויות. בדיוק השבוע אפילו ראיתי שקניון במאוריציוס, אי קטן באוקיינוס ההודי, התחיל למכור את הספרים. הספרים האלה נמכרים ב... רשתות ענק כמו וולמארט, ברנז נובל וכל מיני רשתות גם במקומות אחרים בעולם. וכשיש לכם את הנכס הזה, אנשים נוספים רוצים לקחת חלק ממנו, ולכן אמזון לדוגמה יצרה תוכניות שותפים כדי שאנשים נוספים יוכלו להמליץ על הספרים שמוצגים בחנות ולהרוויח אחוזים מסוימים מתוך ההכנסה. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים פה בסרטון. אני מציע לכם לקחת חלק ב תוכנית שלנו, של השותפים והמפיצים, כדי שאתם תוכלו להמליץ לאנשים לקנות את הספר 24/8, להתייעל עם הזמן שלהם, בין אם הם סטודנטים או בין אם הם אמהות או אבות, שהזמן חשוב להם ויקר להם, והם לא רוצים לבזבז אותו, הם רוצים לייצר לעצמם זמן פנוי
לעסוק בדברים שהם אוהבים, בתחביבים שלהם, לייצר עוד ועוד תפוקה בעסק, ולהיות הרבה יותר אפקטיביים. אז הספר הזה הוא ספר אחד מתוך מגוון רחב של ספרים שאני מאפשר לקנות אותם כמארז מאוד מאוד עוצמתי, שילמד את הלקוחות שלכם וגם אתכם, אם תרצו לקרוא אותו, להפוך להיות אנשים הרבה יותר אפקטיביים, ממש מגה אפקטיביים, ועל ידי זה שאתם יותר אפקטיביים, אתם חוסכים במאמץ, בכסף, בזמן, ומשיגים יותר תוצאות, בין אם זה להצליח במבחן הקרוב, בין אם זה להגדיל את ההכנסות שלכם, בין אם זה להפוך להיות אוטוריטה בין לילה, או לעשות דברים אחרים מבלי להשקיע יותר מדי מאמץ, ולעשות את זה בצורה מדויקת. אז יותר מ-60 שיטות שמצוינות בספר המדהים הזה, שמלווה אותי משנת 2014 ועוזר להרבה מאוד אנשים דרך הרצאות שאני עושה, דרך המון ממשקים שיצרתי כדי לעזור לאנשים נוספים להבין מה זו שיטת הדומינו ואיך אפשר להשתמש בה ואיך אפשר לייעל אותה וליצור אפקטים מאוד חזקים בחיים שלכם מפעולות מאוד בודדות וספציפיות, ואתם תוכלו כמובן לקחת חלק ברווחים של הספר. כיוון שזה ספר רב מחר ומוכר, יהיה לכם קל למכור אותו, הספר הוא באיכות מאוד גבוהה, אפשר להזמין אותו בפורמט דיגיטלי, פורמט פיזי, לבוא לאסוף אותו, לקבל אותו בדואר, כל האפשרויות האלו, ויותר מזה, גם אפילו בגרסת אודיו, תוכלו ליהנות מהספר ובעצם לייצר לעצמכם ערוצי הכנסה נוספים, על ידי שימוש ויישום של שיטות העבודה מתוך הספר. את זה כמובן תוכלו להמליץ ללקוחות שלכם, לאנשים שעוסקים בתחומים שזה יכול להועיל להם, בין אם זה אנשי עסקים או אפילו אנשים שהם שכירים או אנשים שהם יזמים או סטודנטים שרוצים להצליח במבחנים ולהתייעל יותר עם הזמן. יש פה גם שיטות למידה שמצוינות כאן, איך אפשר לייעל את שיטות הלמידה שלכם על ידי שיטות כמו פוטו רידינג ושיטות אחרות. בקיצור, ספר זהב לכל מי שרוצה, מומלץ. ולכם כמפיצים שלנו יהיה כמובן חלק בהכנסות, אז תמליצו, תפיצו, יש לכם את הקישור היהודי שלכם, ואיתו אתם יכולים להמליץ לכל מי שאתם מאמינים שזה יכול לעזור לו. אז המון תודה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.